שלום לכולם, קוראים לי עזר. קודם כל נכנסתי לגוגל דרייב. תוכנית הלימוד שלנו היא על תמרורים, כמו שרואים פה, וישנם 3 נושאים: לימוד התמרורים, הרחבה בתמרורים, תמרורים בכללי. אני בחרתי תמרורים בכללי. פה בהתחלה הוספתי כותרת, עצבתי את הכותרת, ואחרי זה הוספתי תמונה, לחיצה כפולה, image, פה, search, עשיתי search, מצאתי אותה, הוספתי אותה, ונכנסתי פה למטה, הוספתי מידע על תמרורים בכללי, והוספתי תמונת רקע, פה תמונת הרקע, ולחיצה פה, לחיצה פה, image, עשיתי search, מצאתי אותה, הוספתי אותה, הוספתי גם תמונה על התמרורים, מראה לכם כמה תמרורים, לחיצה כפולה, image, פה עשיתי search, מצאתי אותה, והוספתי עוד קישור מדבר על תמרורים במרחב, קישור שכולל מידע מרחב על התמרורים בכללי. נכנסים לקישור, כמו שרואים, מדבר על התמרורים מרחב, כל מה שאנחנו רוצים על התמרורים, וזהו, ככה זה נראה, ותודה.